יש עוד חברים ש... אוקיי. עוד יגיעו, אבל רגע אנחנו... שלום, שלום לכולם, לכולנו. וכולנו מתרגשים מהרגע, מהאירוע. ואני רוצה להזמין אותנו ככה להתכנסות הזו. ובשביל שרגע באמת להתברך בהתכנסות הזו, אני רוצה להזמין כל אחת ואחת מאיתנו לרגע של התכנסות. אז אני ככה רוצה לבקש מאיתנו רגע לפתוח את כפות הידיים שלנו, לפתח אותם, לפתח מהלב ונניח אותם על הלב שלנו, ולרגע או שנרכין את הראש או אם אפשר נעצום לרגע את העיניים וכמו לפקוח אותם פנימה רגע ככה להרגיע את הבחוץ ומתחבר דרך נשימה פנימה, אז אולי אפילו רק נקשיב פעימת הלב שלנו ברגע הזה. למשל שניקח איזו נשיפה שמרפה ומפנה דרך הפה. בוא נזמין את השאיפה הבאה של כולנו להתרחב, פשוט אולי קצת יותר איטית, קצת יותר ארוכה, ניקח אותה פנימה, כמו להתרחב מבפנים, לספוג אותה לתוך הלב, וניקח נשיפה ונרפה משהו קטן בתוכנו, וניקח שוב שאיפה כזו ש... מזמינה ככה אור ואוויר אל תוך הלב, רגע לספוג, רחב בפנים, נשוף ונרפן, נרגיש גם את חום הידיים, ניקח עוד רגע שקט, מזמין וכל מה שיבוא, ברכה, אור. לאט לאט, כמו להרגיש את גבולות הגוף, ניקחנו משהו בנו, לאט לאט נשוב ליחד הזה שלנו. ברכות, קח גם את העיניים ונצמור. נזמין את הלב, הרוח, את הגוף, להישאר ככה פתוחים בתוך הרגע הזה. את הקדשת השישי שלנו אנחנו בוחרים להקדיש לשובו של בר קופרשטיין שחטוף בעזה. בר שהגיע למסיבה בתור מאבטח, בר שהוא גם חובש קרבי, הציל הרבה אנשים בדרך. כן, תוקף היותו חובש קרבי, היותו אדם, בר הוא גיבור. אני נרגשת להזמין את מזי קופרשטיין, דודה של בר, שתספר לנו קצת על בר ועל הדרך שלה ושל המשפחה, כל מה שהם עוברים מאז השביעי באוקטובר. תודה לכם שאתם כאן איתנו היום יחד. אני מאוד נרגשת להיות כאן היום ולדבר על בר שלנו.
והילד בן 22 שנחטף. לא הרבה מכירים את בר ולא הרבה יודעים עליו, אבל קודם כל הייתי רוצה לספר, אחותי אומרת שבזכותי, בזכות כולם, הרבה יודעים, אבל הייתי רוצה גם שתשמעו את הסיפור של החטיפה שלו, כי הסיפור באמת ממחיש לנו איזה ילד בר, איזה חזק הוא ואיזה טוב, וכמה שהוא אוהב לעזור לאנשים, זה בעצם האמנות שלו. טל נמצא פה, יושב מולי, אבא של בר. לפני 4 שנים הוא נפגע בתאונת דרכים מאוד קשה. גם טל הוא חובש, הוא נענה לקריאה להצלה של ילדה בת 4, הוא רכב על אופנוע ובדרך ג'יפ פגע בו, וזהו, מאז הוא מרותק לכיסא גלגלים, הוא עבר המון ניתוחים. בר היה בן 17, כן. שבעה ניתוחים. כשזה קרה, בר היה בן 17, תלמיד בכיתה י"א, תחשבו על עצמכם בכיתה י"א עם כל המבחנים ועם החברים ומה אתם הייתם עושים במצב כזה. וג'ולי אחותי, היה לה את יונתן, אז הוא היה בן 2, תינוק. כן. ודביר, שיושב שם, גם אח של בר, והם נאלצו כולם לעזור במשפחה, ובר, בגלל שהוא היה בחור, אז הוא גם יצא לעבוד, הוא עבד ב4 עבודות, והמשיך ללמוד, ועשה בגרות, ג'ולי נשארה עם טל כל הזמן בבית חולים, ואחר כך הוא התעקש להתגייס לצה"ל, והוא היה חובש קרבי כמו אבא שלו. במסיבה של הנובה הוא עבד כמאבטח. הוא התקשר הביתה והוא אמר, אני מפנה את כולם ואני חוזר הביתה. והוא לא חזר. הוא יחזור, בעזרת השם הוא יחזור. יש לנו כאן את יפו עד, דודה של נוער גמני שחזרה. יש ניסים בעולם הזה, ובר גם יחזור, בעזרת השם כמוה. במסיבה הוא לא איבד עשתונות, הוא בתוקף התפקיד שלו היה לו ריינג'ר והוא נסע למושב פטיש, הוא לא עשה את זה פעם אחת ולא פעמיים, 4 פעמים, הוא פינה אנשים פצועים מהמקום וגם מבלים, והוא כל פעם חזר לתופת, לעיריות של המחבלים. בדרך הוא גם עצר וטיפל בפצועים וכך הוא נחטף. אני לא יודעת אם כולכם ראיתם את הסרטון של החטיפה. בסרטון רואים את בר שהוא שוכב כפות על הבטן, ידיים כפותות מאחורי הגב, ולמרות המצב הקשה הזה הוא עדיין מרים את הראש שלו, מזדקף וקורא בשם שלו. הוא אומר בר, בר. אני מאמינה שהוא יודע שזה עוד חיים לעולם, אז הוא אומר את השם שלו. וגם הוא צועק עליהם שם, הוא אומר להם, תטפלו בו, תטפלו בו. שוכב לידו עוד חטוף שהיה פצוע, והוא פשוט דורש מהמחבלים שיטפלו בו, כי זה בא. גם במקומות האלה הוא לא שוכח, הוא ממשיך לדאוג לאחרים. וגם בבית הוא כזה, כל הזמן היה עוזר, הולך אפילו לאספות הורים, הוא למד לבשל, אני מאמינה שהוא בשל עכשיו שם על המחבלים בגלל זה, והוא חיוני להם, והם אולי מרוצים שהוא שם איתו עם כל המאכלים שהוא מכין. ופה יושבת לי לצידי אחותי, אמא של בר, והיא תספר על בר בתור הילד. שלום לכולם. אני שמעה זה סיפור על בר פול, כמעט הכל. אני שבר ילד מדהים, כאילו... לא שומעים! אה, לא שומעים. אתה מכיר את הסיפור. אין עליך, טל, אין, בכל.
טוב, אני אשתדל אותך יותר טוב. בר הילד מדהים, וזה לא בגלל שהוא הבן שלי, הוא פשוט מדהים לסביבה. שמה. שמה טובה, ממש. גם יפה, גם יפה. ובפנים ובחוץ. ואילו החברים שלו והמשפחה שאיפשהו היה צריך אותו, הוא היה שם תמיד. נשמה טובה, משפחתי כזה, ילד נתינה ענקית, באמת ילד מתנה לעולם, ממש אור גדול, ונורא חסרים, נורא נורא. אני חושבת שמה זה סיפרה כבר הכל, הכל, האירוע מפרזה. אני אספר לכם קצת על איך שאני מתמודדת. ואנחנו ככה במהלך. האמת שהסיפור הזה הוא לא קל לאף משפחה. כל אחד מתמודד בדרך אחרת. אני בחרתי בדרך אמונה, ולדעת שכמה שזה קשה ולא נתפס על הנגישה שבה נמצא באדם שבעולם ולא באדם של חמאס, זאת הדרך שלי להחזיק את הדברים. לבחור לחשוב דברים טובים, חיוביים. אז הדרך שעשיתי זה אחרי היה מאוד קשה, עכשיו זה משהו שמחזיק אותי יום יום, האמונה, ביטחון. ותעשייה שהוא בשם אותי לריקי, שיושבת פה עם חוצה לרוקה, היא מתנדבת במטה. שמונה חודשים, וכשהכרתי אותה, ככה, החיבור כזה, ופשוט התחלנו לעשות דברים לטובת המשפחות, המשפחות החטופים. פשוט לאסוף זכויות לחטופים, אני חושבת שתפילות וזכויות, אלה דברים שיחזיר אותם הביתה. בגדול אני בכלל חושבת שבר נמצא שם משליחות. אדם, כשליחות שלו לא הסתיימה, אז זה עדיין לא יכול לחזור. חובש, מטפל בכולם. כן, חובש הוא לא עובד בתפקיד הזה של חובש, אבל פשוט מנהיג. פשוט מעודד אותם, אני צריך שוב על דברים טובים, כן. בתחושה שלי הוא יחזור הביתה, הוא בגדול. אני יודעת שהוא חי, זה נותן כוח. אני פשוט כל כך מתרגשת ושמחה על היום הזה. אני לא יודעת ביומים, בכיתה של בר, את נכון? כן, אני אומרת, את פחר היי. עשרות טלפונים ואני פשוט לא פנויה וכאילו, אמרתי לה, תקשור לי מה זה, אני לא יודעת. פשוט קשה לי כל כך, אני כל כך עסוקה ו... כל כך אכפת וכל כך רצתה שהיום הזה יהיה לבוא בך, אז ממש תודה. לא, אני רק רוצה להגיד שבתוך ההתמודדות הזו, לראות את טל, לא צריך, יש לי מיקרופון בנוי מובנה. אבל לראות את טל, אבא של בר, שלא מוותר לאורך כל הדרך, ועושה עבודה, ומבחינתי הוא מודל והשראה וכוח. איך לא משנה מה קורה לך בחיים, אתה בוחר איך להתמודד עם הדברים, ומה לעשות עם הסיטואציה שנכפתה עלינו, כי אף אחד לא רוצה להיות לא בסיטואציה הזאת, ולא בסיטואציה של בר, לא רצינו, אף אחד לא רוצה להיות בסיטואציה הזאת. אבל איך בתוך סיטואציה כל כך מורכבת, בן אדם קם בבוקר, עוד יום ועוד יום, ונלחם. פשוט לא מוותר לעצמו על החירות שלו, על החיים שלו ועל התקווה שלו. רק לראות אותך עולה פה במדרגות עוד פעם ועוד פעם, זה לא מובן מאליו. אז עשית הפתעה לעניל, שאלה פה רק לחודש ואנחנו נתחשבן איתו על זה, אבל עשית הפתעה לעניל שאתה כבר יכול לעלות במדרגות, וצהר עובד כדי לעשות כשבר יחזור, בעזרת השם, נהתה פה, קאפ! וזה
קפיצת דיבור אדירה מתחילת המלחמה לתור, קפיצת דיבור וקפיצת הליכה, ובעזרת השם נזכה ביחד עם בר לשמוח ולרקוד ולהגיד אותך. אני רוצה להגיד לך תודה, כי גם ההורים האחרים אומרים שכשהם רואים את טל מתמודד, הם מבינים מה זה כוח. ושניכם, בכלל, המשפחה, זה משפחה של דוגמה להתמודדות בעולם בלתי מובן, בלתי מובן. יולי, אתה רוצה לדבר? כן. בת ספיר. תחזרו על הכפי שלו. גיף. לא דברתי. שנה לחשוב כי בשום דבר אני פרח מדבר ועוד הבת אילך. אמן. אז מחול הוא תפילה עבורי, ואני גם אשתף במחול התפילה שלי. אבל לפני, אני רוצה להזמין אתכם, שירי ועמית ומור, שמור חברתו של בר, שסיפרה לי עוד לפני הרבה הרבה ימים את הסיפור. אתם שלושתכם תלמידות לומדות איתי במכללת וינגייט, אבל אנחנו לומדים אחת מהשני כל הזמן, וכל שבוע שאנחנו באים שם לחבור לריקוד, לשאת בכל שיעור תפילה, זה גם רגע של חיים. אז אני ותודה מאוד שככה רקמנו את זה בהרבה אמון, ובואו לחולל את התפילה שלכם. דוקטור סגי אסה, שהוא גם רופא ילדים וגם קרדיולוג וגם הבן זוג שלי, ואני ככה מזמינה אותו לדבר על מתן רפואה. שמעתי את הסיפור של בר, הרגשתי שמשהו בחיבור הזה שבר יודע. אז בואו,
שתף אותנו. רגע לפני, קשה באהבה. אני לא, לא נראה לי. אני כזה אגיד שבר עמד שתי שכבות מתחתיי, והיינו בטפר כזה שכולם מורה מכירים את כולם, ויעידו פה שאני תמיד כזה הייתי נורא מעורבת בשכבות, וככה יצא לי באמת להכיר הרבה אנשים, ובר הוא באמת כזה ילד מיוחד, וכזה נקודת אור, ותמיד היה עליו כזה... אני כאילו מאוד התחברתי אליו, אפילו שהוא כאילו קטן ממני ולא בשכבה שלי בכלל, ולא מהמעגל הקרוב שלי, אבל הוא הרבה פעמים יצא איתנו וישב איתנו, והחבר של שי הקיים באופק מיטרני שכזה כל הזמן היו איתנו, וכשאני עברתי כזה הרבה בשבעה באוקטובר, בדודה שלי נרצחה גם בנובה, והיה לי בזמנו בן זוג שהיה נמצא אצל המשפחה שלו בקיבוץ, וכשראיתי גם שבר, ראיתי את הסרטון, כי אני פשוט ראיתי את כל הסרטונים באותו רגע, זה היה פשוט הכל הגיע אליי ברגע, והייתי כל כך בלחץ להבין מה קורה, שפשוט פתחתי את הכל, וזה היה בין הסרטונים הראשונים שכזה נפלו לי בידיים, וזה עשה לי כל כך כעס כזה פנימי, ונורא רציתי לעשות משהו, ולא ידעתי מה אני יכולה לעשות. ולקח לי גם המון זמן לדבר. רק כשעשינו את האירוע של המאה יום, פניתי לדין שהיה עם בר במסיבה, והיום נמצא במשלחת הסברה בארצות הברית, שבאמת מסביר על מה שקרה שם בנובה, וממש פניתי אליו, אמרתי לו, תקשיב, אני צריכה שתקשר אותי למישהו מהמשפחה, אני חייבת לקחת שלט לבר למאה יום ולשים את זה בווינגייט, ושהם ידעו שאני מכירה אותו והוא חבר שלי וחשוב לי. ושרון הייתה שם ויצרנו יצירה משותפת של כל המגמת מחול, וזה היה באמת פשוט, אני לא הצלחתי לעשות כל הריקוד, פשוט הייתה תפילה בגוף, ושלחנו כל כך הרבה כוח ואור כדי שהוא יחזור. והריקוד הזה שרקדנו עכשיו היה פרויקט גמר שלי ביחד עם עוד חברה שהיא חברה של רוני גונן שחטופה, ואנחנו החלטנו שאנחנו נעשה את זה באמת בשביל רומי ובר, כדי שאיזושהי תפילה כזאת שתחזיר אותם אלינו, תקרב אותם אלינו ברוח, ואולי ככה זה גם יביא אותם פיזית אלינו. ולצערי מאיה לא יכלה להיות כאן היום, היא לא יכלה להגיע, אבל שיר ועמית הצטרפו אליי, כדי באמת שהיה לי נורא רציתי לעשות את זה. ואני ממש שמחה ששרון התחברה אליי ונתנה לנו את הבמה ואת המקום לדבר עליו ולהראות שהוא בר, הוא לא חטוף, הוא בר. זה לא מישהו שהוא, אין לו שם ואין לו משפחה ואין לו חברים, זה בן אדם שיש לו הכל, הוא נמצא, הוא צריך לחזור, הוא חייב לחזור, הוא חייב להיות כאן. והוא יחזור, והוא לא רק תמונה, והוא לא רק שם, הוא בר שלנו, ואנחנו אוהבים אותו, והחברים והמשפחה, ואנחנו כולנו מחכים לו כאן, ואני מצפה כבר לראות אותו בבית. אמן. אז כן, אצלנו בבית ככה עלו בשבוע האחרון שיחות על בר ועל אבא של בר, ומאוד עלתה המילה של נתינה ורפואה, שהם היו מאוד מאוד חזקים, ובתור מישהו שמתעסק ברמה הגשמית בלב, בלב של ילדים יותר, אבל באופן כללי בלב, רציתי לשתף ככה משהו מהאור הזה, שאני גם מרגיש שמתחבר פה לאור של בר, והייתי שמח עוד לתת לנוכחות. בעצם הלב, אני לא יודע אם חשבתם, תמיד את הלב מחברים לאהבה. מה בין לב לאהבה? זו שאלה פתוחה, ויש לה בטח אלפי תשובות, אבל
אני חושב שהמילה היא נתינה. הלב בעצם הוא איבר שהוא בדרגת נתינה הכי גבוהה, קבלה אנחנו אומרים זה נתינה לשם נתינה. זאת אומרת, הוא לא רוצה לקבל שום דבר, הוא כמו אור השמש, הוא כמו אלוהות, הוא נותן. זה לא משנה לו אם הגוף רוצה, לא רוצה, הוא לא נעלב, הוא לא עושה חשבונות, הוא לא מחכה שיגידו לו איזה מדהים אתה. הוא פשוט בנתינה, בנתינה נקייה, הוא מרגיש כמה הגוף צריך והוא נותן. והוא נותן ולא אכפת לו איך זה יתחלק ומי יקבל יותר. הסינים אפילו קוראים לו הקיסר. זאת אומרת, הוא ממש רואה בצורה מאוד מאוד שלמה, ואני חושב שגם זו תנועה של אהבה, תנועה של באמת נתינה בלי תמורה, פשוט מרצון לתת, ואני מחבר את זה לעולם הרפואה, שזה הסיפור של טל וזה הסיפור של בר. אני חושב שאנשים שבוחרים לתת רפואה הם במגמת נתינה באמת גבוהה, אותה נתינת לב. רפואה בעצם זה להביא לאחדות. מחלה זה מהמילה חול, שהכל נפרד, זאת אומרת שאין בנו אחדות וחלקים בנו מתחילים להיפרד, אז אנחנו מפתחים חולי, והרפואה היא הפוך, התנועה הזו לאחד, לקבץ, מתוך נתינה, מתוך נתינה, זה שוב פעם אותן תנועות. והסיפור של בר הוא באמת סיפור של נתינה, גם כנראה מהילדות, אבל מהאירוע עצמו, שזה מה שאני הכרתי עד הלום, הוא תנועה של מישהו שבא לתת בלי לקבל. ואני בטוח שהאור הזה של הנתינה גם חי בו עכשיו. אני לא יודע אם זה דרך לתת רפואה או דרך פשוט להיות נוכח, או קראתם לזה מנהיגות, זה גם סוג של מנהיגות. אני מאמין שבן אדם שבאמת מגיע למדרגה הזו שהוא מסוגל לתת, הוא בן אדם שגם מסוגל להתחבר ומסוגל להביא לאחדות פנימית וגם אחדות חיצונית. ואני באמת מברך אותך ואותך שחינכתם אותו להיות כזה. אני מעריך שזה גם זורם, האחדות הזו היא בעצם דבר שזורם הלאה והלאה ולא סתם הוא נהיה מישהו. ואני מאחל מתוך האחדות הזו ומתוך באמת אהבה ונתינה ורפואה ושלמות גם שבקרוב נתאחד איתו לא רק ברמה הרוחנית כמו עכשיו אלא באמת גם ברמה הפיזית. ואני מאמין, אני מאמין שהרוח, למרות שאני מתעסק בחומר, אני תמיד תמיד רואה את החיבור בין עולם הרוח לעולם החומר. אז גם כשאני מתקן לב זה הרבה יותר מהתנועה הטכנית, זו תנועה שהיא באמת שלמה ומאוחדת והיא גם גדולה ממני, ואני גם מרגיש ששובו גדול מאיתנו. זה באמת משהו שהוא תנועה שאנחנו רק יכולים פה להיות במדרגת קצת צינור שיביא אותה, אז אני מברך את שובו. קודם כל, תודה על המילים הכל כך יפות האלה, שנותנות שם וצורה למחשבות, אז תודה על זה. גם להגיד שיונתן, אנחנו אמרנו את ג'ולי לפני איזה חודש, אמא, את יודעת למה בר עוד לא חזר? למה? אז אמרנו, יש שם כל כך הרבה חטופים, ובטח נורא מפחדים, אז בר דואג להם. זו תפיסה של בית, זו תפיסה של חינוך שעוברת. אני אח של בר, ואם כבר דיברתם על נתינה, אני רוצה לספר סיפור על אחי. אחי אהב לתרום, והוא עבד בידידים גם. והוא הלך לסרט עם חבר שלו, נסע עם האוטו, ואז הוא ראה בצד זוג זקנים ש... נתקע, נתקעו, אני לא יודע, כל הנראה זה הבן שלו, בר עצר, והוא החל בסרט, הוא הלך בסרט, הוא התחיל בסרט, החבר שלו אמר כאילו, מה, אתה לא נכנס לסרט, כאילו, אנחנו מאחרים לסרט, שתי בנות מחכים לו בסרט,
וביחד. בר אמר לי שום פנים ואופן, הוא רוצה לעזור לזוג האלו. וככה עשה, הוא היה שם איזה 40 דקות, ככה טיפל בזה, הוא התלכלך, הוא עבד בראש ולבן, הוא התלכלך, ואני יכול ללכת לסרט, ככה איכשהו. עכשיו, אחרי 7 באוקטובר, אני הלכתי עם חברים ויכול, וירד גשם ללפות. ואני רואה זוג זקנים עוד הפעם, כאילו אני רואה זוג זקנים עם פנצ'ר באמצע, יורד עליהם גשם, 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 ועם פנצ'ר. אני חשבתי על מה שהיה, שכאילו אם בר יכול לעצור ללכת מסדת, אני יכול גם לעשות את זה. כאילו אני גם יכול לגשם ולעשות את זה כאילו בשבילו. וככה עשינו. עם החבר שלי, קראנו את הפאנצ'ר, גם בגשם, בסוף הוצאנו איתם תמונה, והסרטון הזה שעשינו איתם עם הסקיילים, שעזרנו לנו פאנצ'ר, נראה את זה לבר שבא לתרום לזאת השם. מרגישה שהמילים מתרוקנות, אז אני מזמינה אתכם איתי לשאת תפילה מרוח המחול הזה. Thank you.
ככה עם נשימה ובלי נשימה, אני קוראת לך חביבה, חביבה מעמותת נשימה. שככה החלום של קידוש שישי קיבל את התמיכה והאור שלכם. בואי, תמשיכי את למר מבין. שלום. מתרגשת מהרגיע הזה, מרגישה ש... מרגישה שקיבלתי המון. ורציתי ככה קצת לדבר על פרשת שבוע. איזושהי קביעה שבאמת בשבילי... בשבילי זה פשוט כל פעם לקרוא מחדש ולראות את הסיפור התרבותי שלנו, ההיסטורי, הרוחני, כל שנה, כל פרשה, במים חדשות. אז אני צריכה לנסה לקרוא את הפסוקים וככה לראות איזה הבנה יכולה לעלות ברגע הזה. אז בעצם אנחנו בפרשת שלח לך, פרשה שבה עם ישראל נמצא במדבר אחרי שנה, כשהם בעצם יצאו ממצרים, נקרא הים, הגיעו למעמד הר סיני, בנו את המשכן. ובפרשה הקודמת בעצם היה את התיאור הזה של המחנות שנוסעים, וכל פעם הענן עולה וחונה, והמחנה של בני ישראל בעצם מחפש את המקום לנוח בו בארץ, כלומר ולהיכנס לארץ, זה היה אמור להיות בערך 3 ימים. ואז ככה ממש עם הכניסה לארץ באזור קדש ברנע, שזה ניצן שם, בעצם הם שולחים את מרגלים, שהם כרגע לא נקראים מרגלים, הם נקראים אנשים, לטור את הארץ. ונשלחים 12 ראשי שבטי ישראל, בעצם לראות מה קורה בארץ הזו, שולחים להיכנס אליה עוד כמה ימים. אז אני אקרא קצת, שומעים בסדר? וידבר אדוני אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתעורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. איש אחד, איש אחד למטה אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. כלומר, לכל ראש שבט, לכל שבט יש נשיא, ומשלחים 12 נשיאים. אז יש פה את הפירוט. וראיתם ויאמר עליהם, עלו זה בנגב, ועליתם את ההר, וראיתם את הארץ מה היא, ואת העם היושב עליה, החזק הוא הרפה, המעט הוא עם רב. ומה הארץ אשר הוא יושב בה? הטובה היא עם רעה. ומה הערים אשר הוא יושב בהן? הבמחנים עם במבצרים. ומה הארץ השמנה היא עם רזה, יש בה עץ עם עין? והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ והימים עם הביקורים. אז בעצם זה איזשהו שהולכים אותם לטור את הארץ, זה לא נקרא ריגול, שזה מעניין, זה הגיע אחרי, והם מגיעים בימי ביקורים, שזה בערך ככה קיץ, אוגוסט, מגיעים לנצנה, אבא לבימלך, כן? ויעלו ולטור את הארץ ממדבר צין עד רחוב לבוחמת. ואז מספרים לנו שהם בעצם מגיעים לחברון, ויש שם, ושם אחימן ששי ותלמי ילידי הענק. הם בעצם פוגשים ענקים, לא יודעים בדיוק מה זה, אבל זה איזשהו משהו כנראה מאוד מפחיד, ומגיעים עד נחל אשכול, קוראים שם את הזמורה של אשכול הענבים, והם נוסעים אותו שניים, הדימוי הזה ששניים נושאים אשכול ענבים אחד, ואז הנחל נקרא נחל אשכול.
ואז מספרים לנו שהם בעצם חוזרים, וישובו מתור הארץ מקץ 40 יום. 40 יום הם בעצם הסתובבו בארץ ותרו אותה. והלכו, ועברו אל משה ואל אהרון ואל כל הדת בני ישראל למדבר פרן קדשה, קדשה, וישיבו את הדבר ואת כל הידה, וירום את פורי הארץ. אז הם בעצם באים להשיב דבר, ויספרו לו ואמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתם. עכשיו בואו נראה מה הם אומרים. וגם זבת חלב ודבש היא וזה פריה. יש לנו פה את הפרי שלה, זה ארץ זבת חלב ודבש. אפס כי אז העם יושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי ענק ראינו שם. המלך יושב בארץ הנגב, והחיטי והיבוסי והאמורי יושב בהר, והכנעני יושב על הים ועל יד הירדן. כלומר, הארץ מלאה. הארץ מלאה בענקים, בנפילים, בעמים שונים, בכל איפה שלא פנינו, ראינו שיש עם שיושב שם. ואז כתוב לנו, ויחס כלב את העם אל משה, שזה איזושהי שאלה מה בדיוק קורה שם, זה נשמע כמו להס, שקט, רגע, רגע שקט, והוא מרגיש שמתגלגל פה איזשהו משהו שמאוד מאוד מפחיד את העם, ולכן הוא משתיק, זה אולי מהמילה השתקה, ויחס. ויאמר, הלא נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכלה. כלומר, הוא מציע שזה אפשרי, שאפשר לעלות ולרשת את הארץ. ואנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות את העם, כי חזק הוא ממנו. אנחנו לא נוכל לעלות, יש שם עמים חזקים ממנו, אנחנו כולה עם נוודים, יצאנו לפני שנה עבדים ממצרים, אין לנו סיכוי, יש שם שבעה עמים שונים. והוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה לבני ישראל, לאמור הארץ אשר עברנו ורטו אותה, ארץ אוכלת יושביה היא. וכל העם אשר היינו בתוכה אנשי נדות. ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, ונהי בעינינו כחבבים וכן היינו בעיניהם. ותישא כל העדה ויתנו את כולם, ויבכו העם בלילה ההוא. מכאן בעצם אני לא אמשיך לקרוא כי הזמן קצר, אבל, וזה מדבר הכי טוב בעד עצמו, אבל מכאן בעצם הם רוצים, הם אומרים גם נתנערו ראש ונשוב במצרים, הם רוצים לשוב לארץ מצרים, ואז אלוהים רוצה להרוג את כולם, משה מתפלל בנוסח שהיום אנחנו רואים אותו בתפילת יום כיפור, ואומר אדוני סלחתי כדבריך, ואז בעצם העונש למה שאנחנו מכירים היום כחטא המרגלים, זה בעצם תהליכה במדבר של 40 שנה, מוות של כל הדור הזה וכניסה של דור חדש לארץ. ואני חושבת שיש המון לנו דרכים להסתכל על הסיפור הזה, ובשבילי אני אציע איזושהי קריאה, ובאמת כל אחד יכול לעשות את הקריאה שלו בתוך זה, זה ממש הצעה, אבל בשבילי יש פה איזושהי שאלה, כי בעצם הם בסך הכל תיארו את מה שקורה בארץ, כלומר, למה זה נקרא בכלל דיבה, זה הרי היה אמיתי. הם היו מאוד רציונליים, כלומר, הם אמרו, אי אפשר, וזה היה גם בהרבה מובנים אמיתי, אי אפשר, זה ארץ מלאה ביושבים. ובעצם, האופן שבו אני מסתכלת על זה, ואחר כך גם קלה ויהושע אומרים, זה לא נכון, זה לא ארץ אוכלת יושביה, טובה הארץ מאוד מאוד. אז אני חושבת שהארץ הזו והרגע הזה שהם היו נמצאים בו ככה ערב הכניסה לארץ, זה ארץ שיש בה את שתי הבחינות האלה. וזה ארץ שבעצם מאלצת אותנו להתמודד. היא לא ארץ פנויה, היא לא ארץ, היא ארץ שבה נולדה התרבות האנושית. הענקים והנפילים זה כמו איזה אדם קדמון, אנשים קדמונים כאלה שנולדו כאילו בראשית ההיסטוריה מתישהו, והתרבות נוצרה בארץ הזאת, והתרבות האנושית התחילה במצב מאוד, היא התחילה במצב שאלוהים רוצה להשמיד את הכל, והיה המון המון שחיתות, ובעצם עובר התהליך של התפתחות.
אבל כל הנפילה של האנושות קרתה פה. וכל ההתחלה של ההתפתחות של האנושות קרתה בחבל הארץ הזה, באזור הזה. וזה צד אחד של הארץ אוכלת יושביה, כי יש שם כוחות מאוד מאוד קשים שמתרחשים בתוכה. אבל זה ארץ שנושאת גם את הזיכרון של גן עדן, כלומר זה ארץ שגם אם אנחנו הולכים קצת יותר אחורה, אז גם האופציה של הקשר האחדותי עם הבריאה נמצא בתוכה, ולכן יש בה את שני המבטים, את המבט של הטוב מאוד ואת המבט של הארץ אוכלת יושביה. ובעצם הדור הזה הוא נדרש, אולי הוא לא כל כך עמד בזה, והבנים שלו הם אלה שנכנסו לארץ, אבל המעמד של הכניסה לארץ זה מוכנות להתמודד עם הקצוות, כי הם אומרים לא יכולנו, אנחנו לא יכולים, וכלב ושלום אומרים יכולנו חלה, כלומר אנחנו יכולים לצאת מעבר לגבולות. ובפריצה הזו של הגבול האנושי, כמעט בגבולות של האנושי, אל הממד אולי האלוקי או הממד הגבוה יותר, הממד הרחב יותר מהיכולות האנושיות, ברגע הזה של הפריצה, שם יכול להתגלות טוב. וזה סוג המעשה, אני מרגישה שאנחנו נקראים לו, ואני מרגישה כל כך הרבה השראה ממך ומטל, שאני מרגישה שבאמת זה סוג אין השראה גדולה מזו. לראות את הבחירה בחיים בתוך מצב שהוא לא, אף אחד לא בחר בו, והוא באמת כל כך קשה ושבוי, אבל יש לנו אפשרות רחבה יותר שהיא מונחת פה, אפשרות טובה, וזו באמת תפילה לימים האלה שמצליח לחוות, לחפש, לשאול, למצוא איזשהו סדק, איזשהו נתיב אל הטוב. תודה. אני מזמינה את פרופסור חיים דוטן, שמילותיו הם תפילה להגלתו, יקרה מספרו עוצרת הזמן ומשאר עוצרותיו. תודה. ספר שירים זה לא בדיוק מביע את הנשמה שלנו. ודיברתי עם שרון על נושא של גשר, כי לפני מספר שנים תכננתי בסין את גשר הזכוכית הראשון בעולם, בפרובינציה בשם חונן, בעיר שבשם ג'אנג'אג'יה, וזה גשר זכוכית שהוא 0.5 קילומטר, גובה 300 מטר, אבל הוא זכוכית. אבל מדוע הוא גשר מזכוכית? משום שהיזם רצה לתכנן ולהרוויח כסף, ואני אמרתי לו שאסור להרוס את הטבע, את הבריאה. ובסוף אמרתי לו במשפט בסינית, דש ים גושים, שזה תאיק שישן דש ים גושים, זה כל השם בדממה דקה, זה אצלי לא נשמע בצורה לא נראית. אז הגשר הזה הפך להיות אטרקציה, והיום יש בסין 4,000 גשרים מזכוכית, 4,000. אבל לנו יש בארץ 8 מיליון, מיליון, 10 מיליון, 15 מיליון יהודים וישראלים, שכל אחד וכל אחת היא גשר. גשר לא מצד אחד של קניון מצד שני, אלא מלב אל לב. אנחנו גשרים אמיתיים,
אז אני יכול לדבר על זה הרבה, אבל אני רציתי אתמול, כתבתי שיר, שלחתי לשרון גם. שיר לא פשוט, אבל אני רוצה לקרוא אותו כי ממנו זה עובר לשיר אחר. בימי מלחמות אחים ואחיות, בימי מלחמות על גבולות, חיוך הצעירים המתים, חיות זעקת עיני החטופים, בבדידות דוממת, בסבל התהום. יש נשמות שנפתחות לאיתן אל האור. יש נשמות שנסגרות לאיתן אל העצב. הפרחים פורחים, הפרחים קמלים, לב הזמן בוכה בתקווה. אבל כולנו פרחים, ואנחנו פורחים מחדש, וכולנו קשרים, ואנחנו מחברים לבבות. וכתבתי עוד שיר שנקרא הנוחם, אני מפצל את זה, היי ונוחם. היי זה השם, ונוחם זה מלשון שורש של לנחם, נחמה. הפחד של להיות לבד, לא יכול לנשום, הלחץ על הלב הפתוח, המבט, החיוך, נחמה, חיבוק הנשימה ביחד, עימות הפחד. אז הגשר, אני חושב שהוא גשר, שהשורש הזה הוא גימל שין ריש, אבל זה גם רגש. גשר הוא גם רגש, אבל הוא גם שגר, כמו שגריר. וכל אחד מאיתנו, ובטח שבר, הוא גשר, הוא שגריר, הוא מנהיג, הוא בשליחות. כולנו נמצאים בשליחות, שליחות של הקדוש ברוך הוא, שליחות החיים שלנו, ואנחנו מחפשים למה אנחנו חיים בכלל. זה לכל אחד ואחת, יש שליחות, אנחנו רוצים להתחבר אל החושים. זה גם שיר שנכתב בערב פסח 2021, קשרים ושערים. מה עם החיים? חיינו, אנו. הדרך, הדרכים, דרכי חיינו, אל ליבנו, אל נפשנו, נשמתנו. כל שנייה היא דרך אל הנפש. כל דקה היא גשר אלי לב. אז אני רוצה, מהספר הזה, אני לא אקריא את השיר, אבל אני רוצה לומר לכם, לכולנו, כמה שניות יש ביממה? כמה שניות יש ביממה אחת? 86,400 שניות יש ביממה. 86,400 שניות. מה קורה בכל שנייה? נתן אל. בכל שנייה אנחנו נושמים. בכל שנייה יש לידה חדשה. יש לנו 86,400 שניות ביממה. כלומר, שאם אנחנו מתחברים ל10%, 7,000 שניות, יותר מדי. אם אנחנו מתחבר לאחוז, ל-846 שניות, אתה יכול להתחבר ל-846 שניות, או ל-0.1, ל-86 שניות ביממה להתחבר. איך מתחברים? וזה מה שאני מנסה להגיד על הגשר. לימדו אותנו שיש 5 חושים, אבל הם עברים, הם לא חושים. אולי הם חושבים, ראייה, שמיעה, נגיעה, לשון, הם עברים, אבל יש לנו חושים שהם פנימיים, ויש לנו לפחות, אני פרופסור בר, עם כל הסטודנטים שלי בסין, במשך שנים רבות, אני שואל אותם, איזה חושים יש? יש חוש אהבה, יש חוש אימהות, יש חוש ניבות, יש חוש סקרנות, יש חוש התלהבות, יש חוש אסתטיקה, יש לנו 30, 40, 50 חושים. ברגע שאנחנו מתחברים ומתחברות לחושים שלנו, שבתוכנו, אנחנו מתחברים לקול האלוקי, לאנרגיה הקוסמית. וברגע שאנחנו מתחברים לכל שנייה, לאיזשהו, אנחנו מודעים למשל מה שקורה כאן, אין לי זמן, הזמן עצר מזמן. אני עכשיו חי את ההוויה עכשיו, איתך, טל, שנתת כל כך הרבה כוח, שכל עלית בכמה מדרגות, ירדת, בשביל זה עם ישראל. יחיה לנצח, בשביל זה עם ישראל יחיה לנצח. אז אנחנו קשרים
דבר, הוא שליח, הוא יחזור בעזרת השם בברכה, והשליחות שלו תהיה מלאה, הוא ימשיך בשליחות, וכולנו קשרים של אהבה. אני מודה ומתרגש מאוד. תודה. אני מזמינה, ועם זה אנחנו גם נסיים, ככה, אני מזמינה את עוז גנון, עם שירו, שככה נכתב בתקופה הזו, לאט. ושכל המילים, השירים, המחול, הוא תפילה נישאת ברוח. בינתיים, בזמן שהם מכוונים, אני חייבת להגיד שעוד פשוט הוא לומד איתי בתואר גם סטודנט בווינגייט, והוא זמר מוכשר בטירוף. וזה שיר חדש שהוא כתב, שהוא לא ידע אם להוציא אותו, וככה היינו בנסיעה, בדיוק חזרנו, וסיפרתי לו ככה ששמעתי שהוא שר, וגם אני שרה, וככה עוז השמיע לי את השיר ואמרתי לו, תקשיב, ביום שישי אנחנו עושים את הפגישת שישי לבר, ואם אתה לא תשיר אני פשוט אני אהיה ממש מוכזבת. אני חייב להגיע ולשתף את זה ממך הלאה, ואני ממש שמחה שבחרת להוציא את השיר וגם להקדיש אותו ככה לנו במעמד הזה. שרוב לי להיות כאן ולבצע את השיר הזה בעיני המשפחה של בר ולעיני כולם, ובעזרת השם בר יחזור אלינו בשלום וכן לכל החטופים, ושכל החיילים גם יחזרו לנו בשלום וחזקים, ושאף משפחה לא תדאג יותר, ושכולם יסירו את הדאגה מלבם. כשהלב לא יודע עליה, כשמסלול חיי עבר בתאומות הזמן, כששום דבר לא עבר, לא מוגע למה לקרות, כשתפילות מתכסות מעל שם, נשמות חוזרות תופס אותי לא מוכן לאט לאט עד שהפרחים יפרחו מחדש איך אמא לי אמרה לא נואש לאט
תפילות יענו, נפילות יעצרו, הפחדים יישקו, ותולב לעבוד, יבוא זה יקרה, עוד תחזור במקרה, נתחבק ונצחק ונרקוד כאן איתך, הסמטר מנגן, החלום על תקווה, המחר הכאב יהפוך לזריחה, עד שהשמש תיבה, עד אז הנפש תיזהר, כן. תודה קהל תהילה שבאתם במלוא הנוכחות וכוונות הלב, כל שנבקש ונהי. אמן. אז בואו ניקח עוד רגע ככה לשקט הזה, להתכנסות, לאיסוף. כך כל רגע, כל אחד עוד רגע, בואו לנשום פנימה, לאסוף את הכוונות. בתפילה, כל אחד ואחת להיות גשר של אור, איתו משובה. נברך בשבת שלום, ואנחנו שרנו, ובואכם שלום, מלך היה שלום. נשאיר את זה כתפילה בתוכנו. וגם רגע השארנו לכם להיפגש. יש ככה הזנה פעימה בחוץ. יש הזנה של הלבבות והעיניים ושיח ומפגש. אז מוזמנים ככה להיות עוד קצת ככה ביחד פה, לתמוך, לאהוב. תודה, אני ככה לא אומרתם אחד אחד, אבל באמת אחד אחד וכולנו שותפים לזה. תודה רבה. אמן. אתם מזמינים גם לשתות, לאכול, להיפגש, לשוחח. אז זה מה ששיתפתי אותך, אבל זה שכשאת אומרת שהמחול הוא לא המחול, הוא היה תפילה. זה ממש שנים, אני כשלמדתי תרבות עברית רציתי, כל אחד שאל, מה זה תפילה? מה זה תפילה? אומרים תפילה, מה זה תפילה? וקראנו ושמענו ויש לי שרק כשאני מעיזה, זה באמת להחזיר את זה לתוכי, ולהבין שלכל אחד יש דרך משלו, וכשאני בא עם כל ההוויה שלי דרך הגוף, אז התפילה נושאת שם, וזה ממש בשבילי הוריד אותי מכל הבמות, מכל הלרקוד בשביל עבור אלה, לשאת דרך הריקוד תפילה, אז... ובכל זאת אני רוצה לשמוע מה זה בשבילך תפילה. וואו.
טוב רגע, תפסתי לא מוכנה, אבל אני אגיד שמבחינתי, כאישה חרדית, כאימא לילדים וכאלה, תפילה זה דיבור פשוט עם אלוקים, עם עצמי, עם אלוקים. יש כמובן את הטקסט התורני שהוא כאילו מחזיק איזה שלד של תפילה, איזו מסגרת של תפילה שאת לא מפספסת בה את מה שצריך, אבל תפילה אמיתית זה דיבור פשוט. דיבור פשוט. דיבור פשוט שלי איתו, פשוט, אבל כאילו להרים את העיניים או לעצום את העיניים או לא משנה למה, רגע להרגיש את אלוקים איתי ולדבר איתו כמו ילדה לאבא, כמו יצור ליוצר, כמו לא יודעת כמו מה למי. וואו. גם בלי לחשוב, פשוט. זה בשבילי יצירה, כמו יצור ליוצר. ממש. ולכן הדיבור שלי, אז כמו שאמרת, יש איזשהו טקסט, אבל אני שמה את הטקסט הגופני רק כמו מיכל, ופותחת. פשוט דיבור ישיר בעיניי זו תפילה. זהו, זהו. כאילו, ודיבור יכול להיות גם... קדוש ברוך הוא, התעייפתי, באמת. כאילו כזה, כאילו גם לשים את המצוקות ולשים את החולשות ולשים את השמחה ולשים את הפחד, דיבור פשוט, כאילו רגע שנייה להתחבר. ואני יכולה להגיד לך שכאימא, שהיא עשרה שיעורים, יש לנו עשרה כזאת מחוברים אותנו, כאימא השאלה הכי גדולה שלי זה איך מגדלים ילדים מחוברים לעצמם, לבורא, לעולם, מחוברים, משהו לא רק רובוטים של הלכה, שזה המינימום שנדרש, כן? אבל לא להיות שם, אלא להיות מהות כבר. כבר קיבלנו את המסלול, כבר קיבלנו חיים, איך לחיות אותם. זאת השאלה הגדולה. ממש, אבל כאמא וגם ככה כמחנכת, אני באמת מאמינה שחינוך זה מה שנוכח בך, וכל יום לפני שאני באה ללמד זה, אני דורכת האדמה, עושה את ההתפנות שלי כדי שזה יבוא כמו תפילה, ומשם איזה אמון כזה שכשזה נוכח זה... אז אני רוצה להגיד שזה מורגש, זה מורגש. ההתכוננות שלך לקראת הדבר הזה מביאה דבר אחר, אני לא יודעת, אני הרגשתי, זה מה שהיה, הרגשתי. ואנחנו כל ערב, כל יום באירוע אחר ממש סביב הנושא של החטיפה של בר, ואחרים, אנחנו מתעסקות גם אחרים. כל יום באירוע אחר. והאירוע הזה גרם להרגיש באופן אחר, עוד זווית, אבל שלא ציפיתי לה. ולכן אולי זה היה פחות חזק, כי לא ציפיתי לה. אוקיי, טוב, תשאירו, זה. אני רוצה להגיד שיש את המספר שלי ותזמינו אותי, אני באה לכל דבר שככה יישא אור ותקווה ומיתרים בדיוק שיש. הכל גם היה כזה נתינה ולב וגשר ולקרוא להם הכל כזה. חיים שאל אותי על מה לדבר, אמרתי לו, חיים, אבל אתה בונה גשרים, פשוט תביא לנו גשר. אז אני אספר לך רגע על המיזם, שזה התחלנו לפרסם את התפילין של בר, שכרגע בר מנוע, הוא לא יכול להניח אותם. אז אם יש מישהו שמוכן להניח, בתמימותי שמתי את המספר שלי, חשבתי ש15 איש יפנו ונבחר את הרציני מביניהם, שכאילו יוסיף הנחת תפילין לעולם, עשרות טלפונים תוך שעות, עשרות. טוב, אז אם יש עשרות פניות ויש עשרות חטופים לצערנו, אז בואו נחבר ונפונה לחטוף, ונוודא שלכל חטוף יש מישהו שמניח עבורו עד שהוא יצא. אז השגנו תפילין ורקמנו את השמות של כל החטופים, ואנחנו כבר לקראת סיום של חלוקה שלוודא שלכל חטוף יש מישהו שמניח תפילין עבורו, אבל אז אמרנו רגע, והחטופות מה איתה, כאילו, אז מה נעשה? טוב, אז הפרשת חלה, היא אמרה, לא יכולה, כבר לא אוכלת חלות יותר, הפסקתי לאכול חלות מהכמה, משהו אחר. אז טוב, אז הייתה מחשבה על סידור עם הטבעת שם, אבל סידור עולה 30-40 שקל ותפילין 2,000 שקל על אישה, מה קרה שעבור האישה, אם רוצים את הכי... אז עשינו 40 סידורים עם שם ותמונה בפנים של כל חטופה, ו-40 נשים שעדיין לא מתפללות, שמוסיפות דקה וחצי של ברכות השחר וקריאת שמע כל בוקר עבורנו. אנחנו עכשיו ממש בימים האלה, מחר התחברו אלינו מחאת התצפיתניות שיחלקו, היינו במוצבים וחילקנו לתצפיתניות. וחיברנו אימהות של
הבנות לתוך הקבוצות, ושהן תרגשנה. הייתי רוצה לעשות עם זה משהו. אני ממש אשמח. עם הקריאה של הנשים ועם המחול. ביחד, שהוא יהיה הטקסט ואני אביא את הטקסט שלי, וביחד נניע את זה ברוח. אז צריך לחשוב מה ואיך. אני שמה, כאילו, כי שום דבר לא שלי, אנחנו רק צינורות. רק צינורות. אז כאילו, הצינור הזה יתגלגל. סימי, אבל כשדיברת זה פשוט הגיע. מעולה, אז הצינור. זה יכול להיות מדהים. עשינו ערב השקה ברובע היהודי, אבל עכשיו אפשר לחשוב על נשים, לעשות משהו לנשים, אני לא יודעת, נשים ש... 40 נשים של חטופה או בכלל. 40 זה גם... אני יש לי קריאה עם 40, אני... עם 40, אבל זה ממש ביום הולדת 40. כשנולד לבני השלישי, כשאת אומרת 40, אני יודעת שיש לי קריאה של ביום הולדת. אני יודעת שיש לי שום קריאה להביא את מה שאני צריכה להביא, לשנות שטויות ולעשות מה שאני צריכה לעשות. אז אני רוצה לעשות את זה. לא יודעת, צריך לשאול אותי. צריך של ג'ולי. אנחנו יכולים לעשות. זאת השאלה, צריכים לעשות עוד תפילה בנינו, תפילה בנינו, יש עוד תפילה בכיכר. ומדברים, כן, לפרק, לא אמרתי חבר'ה, העול הזה נשאר, כי העול הזה הוא חיבור.